2 לרעב הגדול במצרים, ומשפחת אבינו מגלה שיוסף, הבן העובד, שמי בכלל חשב שהוא חי, הוא האחראי לבית המלוכה במצרים. האיחוד משמח, אבל באחים מקנן חשש. שמא יוסף עדיין נותר להם טינה. הם לא ראו אותו מאז המעשה הנורא שעשו לפני 20 שנה, ולא מכירים את אחיהם באמת. יוסף מצידו עסוק בדבר אחד, להביא את אבא יעקב למצרים. הוא מבקש ממלך מצרים לתת ויזה למשפחה שלו, ושמח לגלות שפרעה מוכן לקבל אותם בזרועות פתוחות, בזכות העבודה הטובה שיוסף עשה לפתרון בעיית הרעב. בינתיים בכנען, יעקב שומע שיוסף חי, ורואה את טורי העגלות ששלח כדי לתת לו טרמפ. הוא מאוד רוצה לבוא, אבל הוא כבר לא איש צעיר, 130 לא הולך ברגל, ויש לו ספק גדול אם יוכל לעשות את הדרך. הוא מתחיל את המסע, ומגיע עד באר שבע. שם מתגלה לו אלוהים בחלום, ומבטיח שיגיע בשלום, ואפילו יחזור בשלום, ואפילו יהיה לגוי גדול. יעקב ממשיך בדרכו למצרים. יוסף גם מתרגש לפגוש את אביו, וגם מתוך תחושת כבוד, יוצא במרכבתו לפגוש את יעקב באמצע הדרך. השניים נרגשים, אך עם נגיעות הפתעה. יעקב ראה את יוסף בפעם האחרונה כשזה היה צעיר בן 17, ואילו עכשיו הוא כמעט הכי מצרי שיש. אבל בן זה בן, הם מתחבקים ומתנשקים, ויוסף מלווה אותם לגושן. פיסת נדלן יקרה במיוחד, אבל לא במיקום מרכזי. פרעה ויתר על השטח היקר, כדי שיוכל להרחיק את משפחת רועי הצאן הזרה ממצרים רבתי. אבל עדיין נחשב מכניס אורחים ומכיר תודה ליוסף. ווין ווין. חולפות להן 17 שנה. יעקב ובניו יושבים בגושן, עצמאיים, מתפרנסים ומשגשגים. הפרו ורבו הולך טוב, ויוסף יושב חזק בבית המלוכה. מסודרים. יעקב, כבר בן 147, מרגיש שימיו קרבים ויודע שהגיע הזמן. הוא מזמן את יוסף כדי לסגור קצוות, להעביר את הברכה ולדאוג שיקבר עם אבותיו במערת המכפלה. יעקב כבר היה בטוח שלא יראה את יוסף בחיים, והנה הוא אפילו יכול להניח את ידיו על נכדיו, מנשה ואפרים, ולברך אותם. מי אמר שאין הפתעות בחיים? יעקב, זקן, אבל עדיין יעקב המנהיג שמתווה את הדרך, הופך סדרי עולם, ובוחר לברך את נכדו הצעיר בברכה שבדרך כלל מיועדת לבכור. זה המעמד שבזכותו הופכים אפרים ומנשה לשווים לראובן ולשמעון, ובעתיד ראשי שבטים בישראל. בכך מצטרף אפרים, הנכד הצעיר, לשני צעירי המשפחה האחרים שיצאו מבורכים יותר מאחיהם, הרי הם יוסף ויעקב. אחרי שנותן להם את ברכתו, ממשיך יעקב לברך, אבל גם לסגור חשבונות עם כל בניו. יוסף, נחוש למלא את בקשתו האחרונה של אביו, מקבל את אישורו של פרעה לעלות לכנען. אחרי מסע לוויה מכובד ברחבי כנען, הוא ואחיו קוברים את יעקב בטקס מרשים. לאחר מות יעקב חוזרים כולם למצרים, שם משמש יוסף כאב המשפחה. האחים עדיין חוששים שהוא ינצל את ההזדמנות ויתנקם בהם, אבל יוסף הוא התגלמות הזן, והוא מרגיע אותם. מה שאולי חשבתם לרעה, אלוהים חשב לטובה. הכל טוב, תזרמו. אבל רגע, אתם בוודאי שואלים, איך הכל טוב, אם כולם יושבים נינוחים במצרים ולא בכנען? שאלה טובה. 12 אחים בארץ שאינה שלהם. גיבור שמחכה לקבורה. והמלך המטורף שיעשה הכל כדי לעצור באדם. שמות, ההמשך לרב המחר בראשית, מוציא את בני ישראל ממצרים. בקרוב על מסך זה.